לא היה אור יום, לא היה תחושת זמן. שמעתי את כל הפיצוצים של ישראל, פיצוצים מאוד גדולים, והיה המון פעמים שאמרתי לעצמי, בסוף אני ימות מהטילים של ישראל ולא מהחמאס. נכנסנו לתוך עזה, פחד מוות. מי שנמצא בשבי לא יודע שום דבר ממה שקורה בחוץ. זה חוסר אונים. אני לא ידעתי כמה חטופים היה. חשבתי שזה אני והאנשים שהייתי איתם, לא ידעתי שום דבר. כשהייתי שם התנאים היו ממש קשים. הייתי רעבה. אנשים שם היו רעבים כל הזמן ולא היה מה לעשות עם זה. וכשהגעתי לישראל אמרתי לעצמי, אני הגעתי לישראל, אבל מה עם אבא שלי שנשאר מאחור? למה הוציאו חלק מהאנשים וחלק האנשים נשארו שם? זה לא בסדר. הם סובלים שם, וכל יום שעובר הם עוד יותר סובלים. הם מרגישים ששכחו אותם שם, וכשאני הייתי שם אני גם הרגשתי ששכחו אותי.